בפרקי אבות עכשיו. פרק ד' משנה יפה. רבי שמעון בן עזרא אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו, ואל תנחמהו בשעה שביתו מוטל לפניו, ואל תישאר לו בשעת כתרו, ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. ופה נכנס ללמד אותנו דברים חשובים עוד בטבע של האדם. כשאדם מרוגז על משהו ואתה רוצה אז לפייס אותו, אתה רק למעשה גורם שהוא יתרגז עוד יותר. אל תרצה את חברך בשעת כעסו, בשעה שהוא פייסתן לו נירגע. חז"ל לומדים את זה גם מפסוק. אפילו אנחנו יכולים להביא את זה לדוגמה בטבע. אש חזקה, שאתה שופך עליה מים, אתה יודע מה שקורה? אתה עושה אש יותר גדול. למה? כי האש החזקה מפרקת את החמצן מהמימן, ואז החמצן נדלק. אם אתה רוצה לפעמים לחבות אש במים, לא מחבים באש מים, יש חומר מיוחד, לא מים. כי המים יכולים להפוך להיות חומר בעירה גם כן. זו דוגמה ברורה לנושא הזה כאן. כשאתה בא לפייס את החבר שלך, או פיזרן שהוא כועס עליך, או אפילו אם הוא כועס על מישהו אחר, תן עוד, תן עוד קצת. יש פסוק בתורה שמלמדת אותנו רמז לדבר. פניי אליך והניחותי לך. כביכול גם גדול הוא אומר. חכה, שהכעס, מידת הכעס קצת תירגע, כי ביכול הוא בא ללמד אותנו, לא חצי הקדוש ברוך הוא הדברים האלה שייכים. אלא הקדוש ברוך הוא רוצה לומר ללמד אותנו את היסוד הזה. אז הוא אמר, פניי אליכו, והניחותי לך. תן לעבור לדבר הזה. זה הכל ללמדים. ואל תחמיאו גם בשעה שביתו מוטל לפניו. אלא מה צריך לעשות? איך אנחנו כן מנחמים? ההפך, אנחנו באים ומראים כמה זה כואב לנו. משתתפים בצערות דווקא, זה הנחמה שלו. לא להגיד לו שזה לא נורא כל כך האסון שקרה לו, אלא הפוך. אני משתתף איתו בצערו, זה מרגיע אותו יותר, שרואה שגם לכם זה כואב. אבל דווקא אני משתתף איתו, זה מה שעוזר לו. ואל תשאל לו בשעת נדרו, אם אדם עשה נדר, אל תגיד לו בוא, אולי נדע, אם כל מה שתגיד לו, כן, גם זה, גם באופן כזה הייתי נדר, גם באופן כזה הייתי נדר. אלא מה? צריכים לתת לדבר לעבור זמן. גם כן, אל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. לא, מה פירוש? שני פירושים אפשר כאן לפרש. אני אפרש את זה ככה. אם אדם עשה דבר שראוי להתבייש בו, אל תראה את עצמך לפניו. אפילו אם אתה רוצה לעודד אותו, להוציא אותו מהמצב המביש, למה? כי אתה גורם לו בושה יותר גדולה. אומר תפארת ישראל, מכאן יש ללמוד שאם אדם נמצא בשיא התרגשותו באיזה דבר, אל להילחם נגד זה באותו זמן. למה? משום שהוא לא ישמע למוכיח. אדם זה יחזק אותו לעשות את ההפך. כמו שחז"ל אמרו, אסור לענות לאפיקורס יהודי. למה? כי זה רק יחזק את האפיקורסות שלו. לכן, אומר אם רואה ליצים שמתלוצצים בסיבוב שמח יעלים את עיניו מהם כיוון שלא ישמעו את תוכחתו. הרי זה בכלל הכתוב על תוכח לץ ונסתער. המשנה יוטט, שמואל הקטן אומר, מנפול לא יבחר תשמח וקשרו על יגיד לי ברך ונראה השם וראה בעיניו והשיב מעליו אפו. שמואל הקטן אומר, זה לא הוא אומר, זה פסוק במשלי. מה כתוב פה? שני דברים אנחנו צריכים להסביר. למה קוראים לו שמואל הקטן? חז"ל קראו לו שמואל הקטן לא בגלל שהוא קטן, בגלל גדלותו קראו לו קטן. למה? הוא היה מקטין את עצמו מתוך ענווה. וגם, עוד הסבר אומר התוספים אותו, שמואל הקטן היה, חז"ל אומרים שהיה ראוי שתשרה עליו שכינה כמו שמואל הנביא. אדון לא ראוי, לכן הוא לא זכה לנבואה כמו שמואל. אז קראו לו שמואל הקטן ביחס לשמואל הגדול, לנביא הגדול, ככה לומד התוספיונטו. הפשט הפשוט בכאורה זה שמואל הקטן לא כמו התוספיונטו, אלא שהוא מקטין את עצמו בגלל הענווה שלו. ככה אחרים מפרשים. שני הפירושים נכונים, אבל היותר נוח כאן לפרש את זה, לעניין הזה כבגלל ההמשך. כי יש פה שאלה גדולה, מה זאת אומרת? בנפול לא יבחר תשמח.
יש פה שתי שאלות. מה הוא אמר? זה הרי כבר פסוק בספר של משלי. מה הוא אמר? שניים, שמלה קטן, כמו אימים היה לנו, אלא הוא רוצה לכאן בחומר. אם על האויב אסור לשמוח, אז כל שכן למי שלא אויב שלך. למה? נוח לנו לראות אנשים שנכשלים יותר, למה? זה נותן לנו הרגשה טובה שאנחנו ברוך השם יותר מוצלחים. אם אדם יבדוק טוב טוב את עצמו, ואני חושב שזה אחד הדברים המוזרים מאוד בטבע של האנוש, רק אם ההסבר הזה אני יכול להסביר את זה. למה כשאתה מחליק בשלג יש אנשים שצוחקים? שאלתי למה אתם צוחקים? אמרו לי זה מצחיק, מה זה מצחיק? בואו נבדוק את הפסיכולוגיה. הוא למטה ואני למעלה, זה מצחיק. זאת אומרת, זה מין הנאה מסוימת, הנאה מרושעת במידת מה, שהוא למטה ואני למעלה, אני לא אכלק. ולפעמים כשאני נופל אני צוחק, כדי, למה? כדי למעט את זה, שאל תצחק עליי, גם אני צוחק על עצמי. למעט את הבושה. למעט את השמחה שלה, כן. לכן אני צוחק גם כן. זה שאלה אם צדקתי בניתוח הפסיכולוגי שבדבר, אבל אני הרבה חשבתי על זה, ונראה לי שאני צודק. עכשיו צריך להבין ככה, מה פירוש אומר? הרמב״ם בשביל זה הוסיף פה במשנה מה שיש, אין לנו גרסה כזאת. הרמב״ם גורס במשנה עוד תוספת. חרון אפו לא נאמר, אלא אפו מלמד שמוכלים על כל עוונותיו. מי שצוחקים עליו, שמחים על האויב שנפל, אבל לפי הגרסה שלנו שאין תוספת, אז מה שמואל הוסיף? אנחנו מפרשים כך, שמואל הקטן היה חוזר על הפסוק הזה הרבה לעצמו ולאחרים, כי עבודת המוסר כוללת תמיד מה שאדם צריך לא רק לדעת, וידעת היום והשבות האלה בבקה, זה כל התורת המוסר של המשרוד שהוא חידש, הוא לא חידש כלום, הרי המוסר זה כבר נמצא בכל המקומות שלנו. רבי ישראל חידש שאם אתה לא משיב את זה אלא לעת, אז אתה למעשה לא למד את המוסר. זה כבר העיקר החידוש שלו. הוא לימד אותנו שאדם צריך להשיב אל הלב. וידעת היום השבות אל הלבך. וזה מזכיר לי סיפור אחר. רב ספרא שמע, אדם אחד הלך למכור סחורה. מה הוא צועק? מי רוצה לקנות חיים? מי רוצה לקנות חיים? מזמין אותו רב ספרא, אני גם רוצה לקנות חיים. אומר, אתה לא צריך את זה. לא, אני רוצה גם כן, גם אני צריך את זה. הוציא ספר תהילים, הראה לו, מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשולחן מרס אותם, הוא אמר, אוי, כמה לא ידעתי את זה, מה הוא חידש? לא חידש לכלום. הוא הראה לו כמה זה, המחיש לו את הדבר, הוא החיה את הדבר. הוא לא חידש לכלום. אומר, עד עכשיו לא ידעתי כמה דבר זה פשוט. הוא לא חידש לו כלום, אבל התחיש לו את העניין. רק צריכים להוסיף פה, כמה אויבים יש כבר לשמואל הקטן, שצריך לשנן את הדברים האלה לעצמו. הרי הוא ענף, ודאי לא היו אויבים. אלא אומר כאן בחומר, אם בנפול אויבך, אין לשמואל. וכל שכן מי שלא יהיה, אנחנו רואים שאנשים צוחקים על מישהו שנופל. וזה כמו שרוצים להגיד. פה אנחנו מגיעים למשנה קשה מאוד. אלישע בן אבויה, אלישע בן אבויה, לתנא, שימו לב, הוא נשאר לדורות, נשאר לנצח, בתור תנא, אלישע בן אבויה קיצץ בנטיות, זה אחר, אלישע בן אבויה זה אחר, זה שזה אחר, זרקו אותו, אחר, שזרק את עצמו מיד, בכל זאת נשאר ממנו, תורה גם, וזה בעיה, איך אני לומד מאחר? שאלה, במאיר כתוב, שאיך הגמרא שואלת על המאיר, איך המאיר למד מאלישע בן אבויה, הרי אסור ללמוד, אם הרב לא דומה למלאך השם צעקות, אל יבקשו תורה מפיו. אז מפה יש ראיה למי שסובר שבספר מותר, כי זה לא ישפיע על הבן אדם. אסור ללמוד ממנו ישירות, כבר ישפיע רע, אבל עם הספר אתה רואה משהו כתב, אתה יודע מה הוא כתב, זה רק דברים טובים, אז אתה כבר כן ללמוד אותם. הייתי באחד הפוסקים, נדמה לי ספר סלחמת בבי את החילוק הזה, איזה ספר. שמהספר מותר ללמוד, כי אני יודע מה הוא מלמד. זאת אומרת, זה כבר בדוק ומנוסה שזה הדברים נכונים, מה שהוא אמר. אבל כשתלמד בנו אישי, אתה לא יודע מה ילמד אותך. רק המאיר היה רשאי, כי המאיר אמרנו, רימון מצא, קליפתו זרק, תרופה אכל.
המשנה כאן מגיעה את אלישע בן אבויה. אולי זה מה שבא להגיד לנו, שתורתו לא נמאסת. זאת אומרת שבסוף סוף סוף הוא בא לתיקון. מה במסכת חגיגה מדברת שמה, מה היה שמה, אם תקנו אותו, לא תקנו אותו, תקנו אותו שיכנס לגיהנום, אחר כך הביור, זה אומר, הכניס אותו, היה יצא אשן מהקבר שלו, רבי יוחנן תיקן שגם יפסיק להיות בגיהנום. אבל כנראה שבא לומר לנו שיש איזה תיקון גם לאלישע בן אבויה, אחרת היינו זורקים את זה, וזה מעניין גם כן איך שחז"ל הקדושים לא מתביישים באדם רשע שחטא כל כך, להשאיר אותו במשנה. אם יש משהו ללמוד ממנו. אם יש משהו ללמוד, משאירים את זה. באופן נורמלי, בני אדם, דבר כזה זורקים. אדם שמחוץ למחנה זורקים אותו החוצה. לא ללמוד ממנו כלום. למדנו ממנו. זו שאלה לא פשוטה, איך מותר לנו ללמוד ממנו, זה הסברתי. כי כאן כבר אנחנו יודעים מה שהוא אמר, הדברים נכונים ואנחנו יודעים מה שהוא אמר. אבל למה מותר לנו ללמוד ממנו? למה מותר, כאן אני רואה שהשאירו את זה לדורות, אמר לנו את היסוד. מקווה שזה נכון. אמנם, הדברים האלה הוא אמר אותם לפני שיצא לתרבות רעה, נקרא בשם אחר. יש דבר קצת דומה לזה. היה אחד שחיבר שירים, ולא קיבלנו, הוא יצא מהכלל של עם ישראל, לא נהג קשורה. שאלו את הרב משה פיינשטיין אם מותר לשיר את השירים שלו. הוא אמר, בן תורה שלו ישיר את השירים שלו, משהו כזה, אבל אמר ש... השירים, נדמה לי שהוא כמו כאן, שירים שהוא חיבר בזמן שהוא היה בסדר, מקובל בסדר. אנחנו לא יודעים מה זה בסדר, לא בסדר, זה רק הקדוש ברוך הוא ישפוט, אבל נדבר לפי כללי ההלכה שלנו, ולא נהג לפי כללי ההלכה כמו שאנחנו מכירים. אז שאלו אותו משה אם נשאיר את השירים שלו. פה אתה רואה, הבאנו את זה בגלל שמה שהוא עשה לפני שיצא אלישע בן אבויה לתרבות רעה, אנחנו... מה הסטטוס החדש מתי שהוא יצא לתרבות רעה? הוא נהיה אפיקורס, קיצר מרדיאלוס. אז כל מה שיוצא מהאפיקורס זה דבר טומאה? בדרך כלל כך הוא בא בספר תורה. ככה זה... ספר תורה שכתב אפיקורס שורפים אותו. אז זאת השאלה כאן, מדוע? בתור הפיקורס אמרנו משהו ואנחנו... אז פה נסכים לזה. אני הבאתי את הפסק של משה פיינשטיין, אני רואה שכאן הבאתי את הפסק של משה פיינשטיין, שאמר שמשהו חיבר לפני שיצא תרבות רעה, שרים את זה ומקבלים את זה. אבל כאן זה לא מקרה. כאן הבא, גם פה. כבר הבא. זה היה לפני שקיבל, הוא התקלקל. לפני שהתקלקל. בתור מקולקל, אלישע בן אבויה דיבר, ואנחנו קולטים את מה שהוא דיבר. אכן ככה זה, הרי אנחנו עובדים את זה לדורות. זה נשאר בהיסטוריה לעולם, ללמדו את זה לעולם. זה מה שכאן מעניין. קיבלנו תשובה מדוע כאן בתור אפיקורס, הוא לא אמר ואנחנו שומעים. בגלל שהוא אמר את זה כקטנה, הוא לא אמר כאפיקורס. אז בן אדם יכול להיות שבאותו רגע הוא לא היה אפיקורס. לא, באותו רגע. אפילו על המורגלים כתוב כאן, באותו רגע היו צדיקים, רק אחר כך היו חתום. מצב כזה שבן אדם, בכלל, הוא הביקורת בכלל, אבל לפעמים הוא לא הביקורת. לא, זה לא. לא אמרתי. יש, יכול אדם להיות רשע ופתאום נהיה צדיק, גם יכול להיות הפוך. יחזקאל הנביא מדבר, ושום צדיק מצדקתו. יש שינוי מוחלט, אבל אני מדבר על שינוי יחסי. לפעמים ככה. אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אני צריך להבין את זה. זה לא פשוט. השאלה ששאלת, השאלה מורכבת ואין לי תשובה מורכבת. לא, זה לא הנושא. הנושא כאן מדברים שהוא היה בהתחלה טענה והתקלקל, נכנס בקבלה. כמו קורח, היה צדיק והוא היה אחר כך נהיה רשע. כמו קורח הוא היה אחר כך נהיה רשע, בדיוק. כמו קורח שהיה צדיק בהתחלה. אבל עכשיו אנחנו... הוא הפוך. שמענו אותו אחרי שהוא הפך לרשע. ואנחנו אומרים, הוא אמר את זה בתור טענה. כן.
לא. קצת קשה לקבל את זה, כי דבר שיוצא מפי זה דבר טובה. לא, כיוון שכשהוא... אפילו צודק. כשהוא היה טענה, הוא לא היה... לא, הוא היה קדוש. כן, אבל עכשיו... פה כתוב נורא, אל תמיד בעצמך, אפילו טענה יכול להיות... בגמרא מוזכר שיחה איתו עם רבי מאיר. כן. אז דיברו על זה שהוא בתורו הוא ביקורס. טוב, אחרי זה, ש... זה כבר, זה כבר לא, אנחנו לא מאיר כבר, לא מאיר. במשנה הכנסנו רק את הדברים שהיה לפני כן. אוקיי, במשנה רק את מה ש... מה שהיה קודם. אוקיי. זאת אומרת, אנחנו פה רואים שיכול להיות אדם צדיק, תנא, התנא זה ודאי צדיק גדול. כן. ואחר כך נהיה מקצת בנטיות. אסור לאדם להאמין בעצמו, מי יודע לאיפה אדם יכול להגיע בחיים. אז כנראה שרבי מאיר כיפר על מה ששמע. זה כן, אנחנו, זה אולי אנחנו... עשה שובה על מה ששמע. אני רוצה רק לומר, אם שאול את זה לדורות, זה סימן שאנחנו רוצים לומר שבסוף תקנו אותו. כי אחרת זה לא הגיוני, זה לא כל כך דבר, כל כך חשוב, שצריך להכניס את זה במשנה. אם לא בא ללמד אותנו שהוא היה לאיזה תיקון, אני הייתי חושב שצריך היה להוציא את זה במשנה בכלל. לא, ואתה יודע שבמסכת, במסכת עבוד רבי נתן, יש שם הרבה מימות שלו. יש פרק שלם, כל מיני מימות שלו. זה הכל היה לפני שקיצת בנטיות. פה בא למען למעשה מה זה גרסא דינקותא, וזה לא כל, חזרנו, בגמרא תמצא את זה גרסא דינקותא, וגם כן, בין כך, כל הנושא הזה של גרסא דינקותא, זה משהו אחר. אבל אני חושב, ככה אני מרגיש, שרצו בזה שהשאירו אותו לדורות, לומר לנו שמה זה גדול כוחה של תורה, מה שהוא למד בקדושה, ובאמת, כמו שצריך לראות, זה נשאר. הרי ביתו שבא לפני רבי, רבי לא רצה לפרנס אותה, אמר תזכור את תורתו, תזכור את תורתו, אז נכנע ופרנס אותה. רבן אמר לנו, עד כמה הגדול זוכה של תורה? אף על פי שהוא הפך להיות אחר, ואסור ללמוד ממנו, רק אמר היה יכול ללמוד ממנו, אבל מה שהוא למד באמת, זה נשאר. אפשר לנצח נצחים, זה חלק מהתורה. זה צריך ממש לרגש אותנו הדבר הזה, הקטע הזה במשנה. אלישע בן אבויה, מה אני לומד את אלישע בן אבויה? אלישע בן אבויה. זה לא פשוט. אנחנו צריכים פה הרבה הרבה מחשבה מה שאני אומר לכם. זה לא סתם, אני אומר לכם דברים, דברים אמיתיים, שפה צריך מאוד מחשבה. מה הוא אמר? רגע, אולי אני אגמור את רבי מאיר. רבי מאיר אמר שבפניות שלו, התקשר עם הפניות שלו. מה הגמרא אומרת רבי מאיר? בהתחלה לא רצו להכניס את רבי מאיר לישיבה של מעלה. עד שאמרו עליו, רבי מאיר, רימון מצא, תוכו אכל טיפתו זרק. ואת מתקשר בתוך תוכו. כמו שהרמב"ם אומר, שכל יהודי בתוך תוכו, אפילו רשע, הוא רוצה לעשות רצון השם. רק יצרה מתגבר עליו לפעמים. אבל אני מבין שבאופן רוחני הוא יכל לכפר על מה שנכנס באוזניים שלו, בעיניים שלו, יכל לכפר על זה ולקחת את הטוב. כי אנחנו, מה אנחנו עושים? אנחנו מוציאים את הקדושה שבחול. אבל לא, הוא יותר מזה, הוא לוקח את הקדושה שבתוך הטובה, לא בחול. לכן אמרנו שבא להגיד שאפילו אלישע בן אבויה נשאר בתוכו, האמת היא נשאר בתוכו הנקודה האמיתית שהוא רוצה להיות טוב. רק השתבש עליו, היצרה השתבש עליו, השתבש עליו. הייתה קדושה בתוכו עדיין נסתרת. ככה הם אומרים שיש קדושה נסתרת בתוכו. אחרת קשה להבין מה פתאום נשארנו את זה, למה צריך את זה, זה לא דבר כל כך חשוב.
שצריך להשאיר את זה לדורות, את הקטע הזה של אלישע בן אבויה.